נולדתי בצ'כוסלובקיה ב-1929. היינו עוד בבית עד 1944, אז גירשו את כל היהודים לגטו. הגענו לגטו בהונגריה בשם מטס הלקה. אבא, אמא, היינו 6 אחים, וסבא וסבתא ודודים ודודות ובני דודים. כעבור תקופה, כשהיינו בגטו, העמיסו אותנו ברכבת בקר בצפיפות נוראית, ונסענו עד שהגענו לאושוויץ, ונשלחנו לבוכנוולד. מי שנשאר בחיים אספו אותנו והצעידו אותנו ברגל לטרנשטט. כל יום 30 קילומטר, ושם רובנו נפלנו בטיפוס. כשהגענו לכפר שלנו, התברר שההורים לא שרדו. עלינו לאונייה, יציאת אירופה, אקסודוס. גייסו אותנו לצבא, היה מלחמת שחרור. הייתי חייל ב-48, הייתי תותחן. עבדתי בבניין 37 שנים. אחרי חתונה ב-1959, בניתי משפחה. באנו לגור במוצקין וגרים עד היום. במרכז משמעות, אנחנו ממוצאים עד חיל הים. אנשים בגילנו, זה מאוד נעים לספר להם מה שהיה ומה שיש, ושיריחו.